היום אני אראה לכם איך לעשות בטלפון מחשב. עכשיו אני אראה לכם את האפליקציה. זאת האפליקציה, אני לוחץ עליה. סטוב, אכלת פיצה. לחצתי עליה, זה יהיה מחשב. נראה לכם אותה. מה? עכשיו זה. יש עוד זמן, יש לזה כמה זמן. אתה משקר. כזה, אכלת רק אחד שלי. יש לזה כמה זמן. הנה עכשיו זה נכנס לי, קורא לזה משהו. זה יופי. עכשיו ניסיתי להשתמש שלי אבל זה לא הצליח. אז ניסיתי בדרך אחרת. ניסיתי כמה דרכים אחרים והצלחתי. עכשיו אני אצליח. עכשיו אחת מטרות. הנה הצלחתי. הכנסתי. אפשר להוריד הכל, אני אראה לכם שאני מוריד רובלוקס. וכל המשך הזה, תראו איך אני מוריד רובלוקס.